שלום לכם, כאן איתי סלע. מה הסוד שמאפשר לנו להשתמש בידע ובמיומנויות שקיימים בנו? אם תחשבו על זה, לכל אחד מאיתנו יש הרבה מאוד ידע שצברנו לאורך השנים. יש גם הרבה מאוד מיומנויות שפיתחנו, אבל לא תמיד אנו יכולים להשתמש בידע הזה ובמיומנויות הללו. למה זה? לפעמים אנחנו מנסים להיזכר במשהו ואנחנו פשוט לא מצליחים להיזכר. לפעמים יש לנו מיומנות שאנחנו ממש טובים בה. פיתחנו אותה לאורך הרבה שנים, אבל בזמן אמת, כשאנחנו באים ומנסים להשתמש בה, פתאום אנחנו משתתקים. פתאום אנחנו לא מצליחים להביא אותה לידי ביטוי. אני יודע את זה הרבה מאוד מעולם הקראטה. אני פיתחתי הרבה מאוד כישורים בעולם הקראטה שקשורים לתנועה פיזית, אבל היו לי פעמים שהייתי עולה לקרב ולא הייתי מצליח להוציא לידי ביטוי את הכישורים האלה. פתאום הגוף לא היה זז כמו שהוא יודע לזוז כל כך טוב במהלך האימונים. פתאום בקרב, בזמן אמת, הדברים היו משתנים. והסוד הגדול שקובע האם תצליחו לגשת ולהשתמש בידע ובמיומנויות שקיימות בכם, הוא אחד. המצב הרגשי והמנטלי שלכם. המצב הרגשי והמנטלי שלכם, הסטייט, המצב שלכם, הוא זה שקובע לאיזה משאבים יהיה לכם גישה ולאיזה משאבים לא יהיה לכם גישה. תחשבו על זה. כשאתם מפחדים, אתם לא מצליחים לחשוב בהיגיון, כמו שאתם רגועים ושלווים. כשאתם משותקים, כשאתם מפחדים, אתם לא מצליחים לזוז כמו שאתם יודעים לזוז, ולדבר כמו שאתם יודעים לדבר, נכון? אבל מצד שני, כשאתם בהתרגשות מאוד מאוד גדולה, בציפייה, כשאתם במצב של רוגע, כשאתם רגועים מאוד, כשאתם מפוקסים מאוד, פתאום אתם כן מצליחים להביא לידי ביטוי את מה שקיים בכם. תזכרו דבר אחד מאוד מאוד חשוב. הדבר היחידי שקובע את הביצועים שלכם בזמן אמת, כשאתם צריכים להיות הכי טובים, הוא המצב הרגשי והמנטלי שלכם. אם תלמדו לשלוט במצב הרגשי והמנטלי שלכם, תוכלו להשתמש בדברים שקיימים בכם. אם לא תעשו את זה, יהיה לכם דברים, ידע ומיומנויות שפיתחתם, אבל פשוט לא תוכלו להוציא אותם לידי ביטוי.